האחת הבאה היא עורכת דין נירית לוטן, שהוצגה כבר בקטגוריה הקודמת, אבל מדובר על דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, והוא מדבר בעצם על השקיפות במידע לנושאים בתחבורה הציבורית. כן, בבקשה, תדברי גם על הבג"ץ שהגשתם ועל כל תמונת המצב. שיהיה ברור, אני הולכת לדבר על המידע לנוסע, שומעים? המידע לנוסע בתחבורה הציבורית. המידע והשקיפות היו בפאנל הקודם, עורך דין רועי קודם. אז עד עכשיו שמענו באמת הרבה מאוד מספרים, וראינו דברים מאוד ברמת המקרו, ותוכניות וציפיות לעתיד. ההרצאה שלי תדבר על משהו הרבה יותר קטן וקונקרטי ברמת המשתמש. בואו ננסה לנסוע באוטובוס. יושב בן אדם בבית, מחליט שהוא הולך להגיע באוטובוס ממקום למקום. מה הדבר הראשון שהוא עושה? אז בגלל שאני עורכת דין, אני, הדבר הראשון שעשיתי, זה פתחתי את ספר החוקים. ומצאתי את פקודת התעבורה. ובפקודת התעבורה מצאתי תיקון מאוד יפה, שנחקק אגב ביוזמת ארגון תחבורה היום ומחר, תיקון שמחייב את המידע לנוסע בתחבורה הציבורית. אז מצאתי בחוק את הסעיף הבא, מרכז מידע ארצי לתחבורה ציבורית, מפקח יקים מרכז מידע ארצי לתחבורה ציבורית עם שילוב בין קווי השירות לאוטובוס באמצעות טלפון, אס-אמסים ואינטרנט. אמרתי, מדהים. אני חייב להגיד, זה היה לי קצת מוזר. בחיים לא שמעתי על המרכז מידע הזה. לא ראיתי קמפיין, לא ראיתי מודעות, זה איכשהו עבר מאוד מאוד בשקט. אבל יש, אוקיי, יש מרכז מידע. איתרתי אותו באינטרנט. עכשיו שאלה, מי פה מתכנן את הנסיעות שלו באמצעות מרכז המידע הזה, לא בסיו אל, לא טרנסמייט, מרכז המידע של משרד התחבורה. זה לא בסיו אל, חברים, זה מרכז המידע של משרד התחבורה. אוקיי. גוב אל, זה לא בסיו אל, שזה חברה פרטית. אוקיי, שתי ידיים, בסדר, נניח. אספר לכם, למה אתם לא משתמשים בו? היו לי 10 שקופיות של התהליך שחיפשתי בו מידע, אבל לא חשוב, אני רוצה להגיע לצורך העניין למקום העבודה שלי, אוניברסיטה, לפה, לסינמטק. נכנסתי לאתר, התחלתי לחפש, מיין לפי חשיבות. מה החשיבות של הסינמטק? אין לי מושג. זה המסך שמגיעים אליו בסוף, אוקיי? לא הגזמתי פה שום דבר. זה המסך שמגיעים אליו בסוף תהליך חיפוש של מידע, אחרי הרבה מאוד ניסיונות ובדיקות. רק לשם ההשוואה, זה טרנסמייט או מוביט, כמו שהוא נקרא היום, שני מקומות למלא מאיפה אני יוצאת, לאן אני מגיעה, ואני יכולה לשנות את הזמן אם אני רוצה, ואני מקבלת מפה ואת האפשרויות, וזה משהו קצת יותר נגיש. אבל, אוקיי, לכל הפחות יש מרכז מידע כזה באינטרנט, והוא קיים כמו שהחוק הבטיח לי. זה היה קצת קשה עם האינטרנט, אמרתי, נסה בטלפון. זוכרים? גם בטלפון. אוקיי, התקשרתי, כוכבית 8787, אולי שמעתם על זה, כנראה שלא, ענה לי מוקדן מאוד נחמד, שאלתי אותו איזה קו, הוא אמר לי ככה וככה, אמרתי לו, טוב, מתי הוא מגיע? אז הוא אמר לי, זמן משוער 8:07 דקות. אמרתי לו, מה זאת אומרת משוער? אמר, משוער, אני לא יודע מתי מגיע באמת האוטובוס. אמרתי לו, אבל אני מוכנה להישבע שראיתי באתר משרד התחבורה הודעה שמשרד התחבורה פותח למפתחי אפליקציות את כל המידע בזמן אמת, שיהיה אפשר להעביר את המידע לסמארטפונים. כלומר, משרד התחבורה, יש לו את המידע, הוא כבר פותח אותו לאפליקציות, ולמרכז המידע של משרד התחבורה עצמו אין את המידע, לא בטלפון וגם לא באינטרנט. אני רק חייבת לעצור, וכן, אני בעיקר מבקרת, אז מילה טובה על זה, זה אכן צעד חשוב והכרחי, ואין ספק שסמארטפונים הם העתיד, אבל מאוד מאוד חשוב לזכור שהם לא ההווה של רוב משתמשי התחבורה הציבורית בישראל, ולקפוץ קדימה ולתכנן אפליקציות לסמארטפונים זה חיוני וקריטי, וזה גם התפקיד של משרד התחבורה, אבל יש גם אנשים שעדיין תלויים באינטרנט או בטלפון שלהם, או תכף נדבר על מה הדבר הנוסף. אוקיי, לא הלך לי עם הטלפון, אס-אמס. זוכרים? בחוק איך כתוב מידע באס-אמס. אוקיי, שלחתי אס-אמס, בדקתי באתר, ראיתי באתר משרד התחבורה איך מקבלים מידע באס-אמס, שולחים אס-אמס ל-8787. מישהו עשה את זה פה פעם? אוקיי, שלחתי אס-אמס, לא אשאיר אתכם במתח, תראו מה קיבלתי. Service not found. אמרתי, אוקיי, מעניין, אבל אני זוכרת שראיתי קמפיינים דווקא ממש גדולים ויפים של אגד למספר מאוד דומה, משהו 2800, אותו שירות, אותו עיקרון.
שלחתי את אותה שאלה באותו זמן ל-2800 של אגד. אל תהיו במתח. קיבלתי תשובה עם פרטים על כל מיני קווים, אפילו לא רק של אגד. עכשיו, יש רק בעיה אחת עם המצב הזה, יש הרבה בעיות עם המצב הזה, אבל באתר של אגד יש גם את הפרט השולי הזה. כל שאלה שאתם שולחים לאגד עולה לכם שקל. עכשיו, לגיטימי. מותר לאגד לקחת כסף על השירותים שהיא נותנת. יש גם כאלה שחולקים על זה, אבל לא זאת הנקודה. הנקודה היא, כן, שחזרתי לפקודה הזאת שאני מסתובבת איתה, וגיליתי שבסעיף 71 כתוב שמסירת המידע על שירותי תחבורה ציבורית צריך להיות ללא תשלום. אז יש עוד פרט מידע שאני מניחה שרוב היושבים פה יודעים, מי שמפעיל היום את מרכז המידע הארצי של משרד התחבורה זה אגד. אוקיי? אז אני לא יודעת מה בדיוק קורה שם, אני גם אשמח לקבל הסבר אחר כך ממשרד התחבורה או מאגד, אבל המצב היום לנוסע הוא שאת ה-SMS חינם שהוא מחויב לקבל לפי החוק, הוא לא יכול לקבל, והאופציות שלו הן אופציות בתשלום מאגד או מחברות אחרות, זה לא החברה היחידה שמפעילה את זה. אוקיי, נורשתי מלקבל מידע מראש בבית. אמרתי, מה עוד הפקודה מבשרת לי? לקחתי את הפקודה וראיתי סעיף 71, שילוט ומידע בתחנות. עכשיו אני רואה שיש חובה על כל חברות התחבורה הציבורית להציב מפה ומועדים ותדירות של הקו. אמרתי נהדר, אני אצא מהאוניברסיטה, אני אלך לתחנה, אני אמצא שם את כל המידע, כבר יהיו לי שם מפות, יהיו לי שם לוחות זמנים. יצאתי לו מהאוניברסיטה, הנה התחנה ליד האוניברסיטה, לא תחנה זניחה, יש די הרבה סטודנטים מסתובבים שם. אתם רואים כמה קווים עוברים פה? 8 קווים עוברים בתחנה הזאת, ובתוך התחנה שני דפי מידע תלויים ונותנים לי מידע אם בפוקס אלה הקווים שאני רוצה להשתמש, אני כמובן אין לי מושג בגלל שאני לא יודעת מה הקווים האחרים. זה לא רק בתל אביב, הנה דוגמה מפתח תקווה, 6 קווים, 2 דפי מידע, הנה דוגמה מראשון, 7 קווים, 0 מידע בתוך התחנה. אז זה המצב כרגע של המידע שלנו בתחנות. כתבתי למשרד התחבורה כבר די מזמן, אמרתי להם החוק, זה לא ציינתי קודם, החוק עבר בדצמבר 2010 והייתה שנה. החוק נתן שנה של התארגנות עד שהוא נכנס לתוקף, ינואר 2012, כלומר לפני 11 חודשים, החוק הזה כבר היה צריך להיות מיושם בשטח עם מפות ועם אס-אמסים ועם הכל. כתבתי משרד התחבורה, מה קורה? איפה המידע שלי בתחנות? אז קיבלתי תשובה שהמשרד רואה חשיבות רבה בהצגת המידע וכו' וכו', והמשרד בחן יחד עם מפעילת תחבורה ציבורית כמה מודלים, והגיעו למסקנה המדהימה הבאה. הצבת מידע ביחס לכל הכאבים מחייבת שיתוף פעולה בין המפעילים. אי אפשר לבצע אותו על ידי כל מפעיל בנפרד. למה? כי אין שטח מספיק בשביל לשים עכשיו 20 דפי מידע נפרדים, וגם אין בזה שום היגיון. כי אם באדם רוצה להגיע מנקודה א' לב', אם כל הרעיון הוא קישוריות ושילוביות, הוא צריך לראות איך הקווים משתלבים. לפיכך אומר לי משרד התחבורה, לא נראה כי, נראה כי לא ניתן לעמוד בלוחות הזמנים שנקבעו בתיקון לחוק, בהיותם בלתי סבירים ולא ניתנים ליישום. ועוד מוסיף המשרד שבעת הליכי החקיקה לא הובנו כראוי משמעויות התיקון מבחינת לוחות הזמנים שנקבעו בו. מה שנקרא understatement of the year, לא הובנו כראוי. עכשיו תרשו להיות קצת בוטה. האישה הנחמדה הזאת שמחכה איתי כל בוקר בתחנה, וכל נושא אחר שמחכה כל בוקר בתחנה, אם הייתם שואלים אותם איך צריך בדיוק להציג את המידע לנושא בתחנות, הם היו אומרים לכם, בלי לחשוב פעמיים, צריך שיתוף פעולה של כל חברות התחבורה הציבורית. אז אני אמורה לקבל את זה שכל חברות התחבורה הציבורית, שהן כבר היום אמורות לספק לי את המידע, כן? אז ככה אם זאת החובה שלהן בחוק, וגם קודם זאת הייתה החובה שלהן בהסכמים, כל חברות התחבורה הציבורית ומשרד התחבורה לא חשבו על זה, לא נפל להם האסימון כשחוקקו את החוק שיהיה צריך שיתוף פעולה, להפתיע אותם לגמרי. אוקיי. עוד נושא אחד קטן ששמתי לב אליו כשנסעתי בתל אביב, זה שהתחנות בתל אביב יש בהן משהו מיוחד. הן נורא יפות, הן נורא נקיות, הן נורא מבריקות ואין בהן מידע. הנה תחנה לדוגמה, תחנה ביצחק שדה, לא מקום זניח, 12 קווים עוברים בתחנה הזאת, רוצים לראות מה יש בפנים. עכשיו זו תחנה מאוד אופיינית. הפרסומת מבריקה. התחנה נהדרת, שקופה לחלוטין. אפס מידע לציבור. מה קרה בתל אביב לתחנות? למה הן כל כך נקיות, מלאות בפרסומות ובלי מידע? אז בטח חלקכם כבר יודעים מה קרה, זה מה שקרה לתחנות בתל אביב. עיריית תל אביב חתמה חוזה עם חברה בשם ג'י-סי דקו, חברה צרפתית, מומחית למה שנקרא ריהוט רחוב, וידעתם שתחנות האוטובוס שלכם הם ריהוט רחוב, והתחנות שלנו עברו לבעלות פרטית של החברה הזאת עד לשנת 2033, אם אני לא טועה,
משהו בסדר גודל הזה, והם של החברה, היא מתפלת אותה, היא מתחזקת אותה, והיא עכשיו גם שולטת במידע שלנו. עכשיו, קיבלתי את החוזה, עיינתי בו, לא נפתח עכשיו את נושא השקיפות, אבל אני מוכן לספר לכם גם על זה כמה דברים, והצלחנו להשיג את החוזה, אמרתי, בטוח זה מוסדר פה, נכון? מוכרים את התחנות לחברה פרטית, לא דואגים למידע לנוסע? 80 סעיפים, 50 עמודים, אין פה אף מילה על מידע לנוסע, פרסום וכסף וכמה עיריית תל אביב תקבל וכמה היא תיתן, אבל אף מילה על המידע לנוסעים. היא תקבל המון. האמת שזה נוסחות מאוד מסובכות, אני אשמח לתת למי שמבין אותם, למי שיכול לחשב, להגיד לי בדיוק את המספר, המון כסף. אבל אין מידע לנוסעים. איפה נמצא המידע לנוסעים? הוא מתחבא באיזה נספח טכני לחוזה שהצלחתי לעיין בו בסוף במשרדי הרשות הכלכלית, ושם יש את אותו שלט יפה שהראיתי לכם, ה-40-80 סנטימטר העלובים האלה, תסלחו לי. יש רק בעיה אחת. קודם כל מה שראיתם, וחוץ מזה, אתם מכירים אולי את הדבר הזה, אלה הנחיות משרד התחבורה שהוצאו סוף סוף מכוח החוק שאמרנו שכבר עבר בסוף 2010, איך אנחנו הולכים לקבל את המידע שלנו. אז באמת יש פה שילוביות ואיזו הצגה על מפה, לא חשוב, לא להיכנס לפרטים, מטר על מטר 20, 85 על 100 סנטימטר, במקרה של תחנות עם 100 קווים, זה לא נראה כמו מקום שמסתדר עם ה-80-40 ש-JC.com מקצה למידע לנוסע. כתבתי אז כתבתי לעיריית תל אביב ולמשרד התחבורה, ושאלתי אותם, מה קורה עם זה? עיריית תל אביב ענתה לי שאכן נפגשים, ובימים אלה אנחנו מחפשים פתרון וכו'. זה, המכתב הזה שאתם רואים פה, הוא ממרץ. אז אני עדיין מחכה לפתרון, אבל אני אחזיר אתכם רגע לחוק הזה שאני הולכת אותו לכל מקום. בחוק כתוב שאם אין הסכמה בין בעל הרישיון, לצורך העניין, דן, אגד, מטרופולין, ובין בעל התחנה, שזה במקרה שלנו JC.co, אז אם תוך 30 יום הם לא מסכימים ביניהם, המפקח על התעבורה צריך לקבל החלטה. איך מציבים את השלט בתחנה? כלומר, המחוקקת זהו דווקא חזר, הוא ראה שיהיו בעיות, והוא אמר, משרד התחבורה, תקבל החלטה, זאת האחריות שלך, זה המקום שבו זה צריך, אתה צריך להחליט. כתבתי גם משרד התחבורה, אני עדיין מחכה תשובה עם משרד התחבורה, הגברת עדיין מחכה איתי כל בוקר בתחנה. הם כאן. אז אני מאוד אשמח לקבל תשובה, מה קורה עם המידע בתחנות של ג'י סי דקוף, ומתי משרד התחבורה מתכוון לשים את רגלו, כמו שאומרים, ולקבל את ההחלטה הזאת, שכמובן צריכה להיות החלטה לטובת הציבור. לסיכום, אני לא יודעת למה מתלוננים תמיד שאין אמת בפרסום. הנה דוגמה לפרסומת, זו לא תחנת אוטובוס, זה שלט פרסומת אחד גדול. אני רק רוצה לסכם ולהזכיר לכם שהבעיה האחרונה שדיברתי עליה היא בתל אביב, אבל זה שאין מידע בתחנות, וזה שמרכז המידע הארצי נותן מידע אונליין, וזה ש-SMS שנשלח אל החלל הריק, זאת בעיה בכל הארץ. ועד שלא נפתור את הבעיה הזאת, אני רק חייבת בהערה למשרד האוצר, כשאני שומעת על סקייטרם, זה מוציא אותי מדעתי. את ה-60 מיליון שקל שמשרד התחבורה טוען שיעלה ליישם את החוק שהוא חייב ליישם כבר שנה, לא מוצאים, אבל כסף לסקייטרם שיזיז אנשים מרידינג לנמל, זה יש. אני חושבת, בואו נשקיע במה שהחוק מחייב אותנו.